באש, מי במים, מי לאור השמש, מי בחשכת לילה, מי בבית דין של מטה, מי בישיבה של מעלה, מי בפריחה החייכנית הזאת, מי בדעיכה איטית מאוד, מי חנית הזאת, מי בדעיכה איטית מאוד, ומי מי קורא בשמנו. אל נורא עלילה, איזו עלילה נוראה המצאת לנו בדרך אל הגאולה. והבהלה, אוי, הבהלה האומללה והגדולה, מבהילה לוחמים המומים בשעת תפילה. זה לא שופר, זו אזעקה שעולה ויורדת, ומפלחת את ליבן של נשים ואימהות שמבינות את הקורבן, את החלל שיפאר לנצח בליבן, את האובדן של תינוקות של בית רבן, שעוד לא תופסים מה קרה, ממשיכים לקרוא בשמך הנורא. ומי, מי קורא בשמנו? שמגן עלינו מלבדך, שוחה שנוכל להתחפר ויוכל להתכפר אבוננו ואבון צאן מרעיתך, שממשיכים לפעות לעומתך, לבקש את סליחתך גם בעמק הבכה, אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, אפילו בשעה הכי ארורה, ממשיכים לקרוא בשמך הנורא. ומי, מי קורא בשמנו? אל נורא עלילה, זה אני,
פה בתעלה, בתוך כל ההמולה, עטוף בתלית ובים של סימני שאלה. שואל את עצמי ואותך, עד מתי נאכל חרב על אדמתך? מתי נפסיק להספיג אותה בדמים ובדמעות של אלמנות ויתומים? ומה לומר לאלה שלא יזכו לשנים רבות? לא הבנים ולא האבות, לא האימהות ולא האהובות. מה לומר לאלה שיוותרו ללא תקוות? אל מי נישא עינינו? את מי לא נוכל יותר לחבק כי איננו? ואיזה לקח ילמד עוד עמנו? לנסות להביא שלום, לפחות בינינו, למען השם, שמישהו יקרא בשמנו, שמותנו לא יהיה לשווא. שמי